את זוכרת את המשוואות שלמדנו בבית ספר? השתמש בהן פעם? יש נוסחה שכדאי להיזכר בה בחיים, והיא כאב פלוס התנגדות שווה סבל. ומה זה אומר עבורנו? משהו הכאיב לך בחיים פעם? פרידה, אכזבה, חוסר הערכה? זה כאב, זו עובדה. אבל ברגע שאת נלחמת למה שקרה בעבר, מתנגדת למציאות, שם מתחיל הסבל. מה אם במקום להילחם במה שאת מרגישה, את נותנת לזה מקום? הרי לקבל זה לא לוותר, זה להפסיק להילחם. אז אולי אם נקבל השדעה בתפיסה לחיים שונה, איך אנחנו תופסים את הכאב שלנו בחיים, נסבול פחות. את מוזמנת לעקוב אחריי, לשמור את הסרטון, להפיץ אותו ולהיות בהשתעה. ביי עד הסרטון הבא.